אני מתנצל מראש, כי זה יהיה טיפה יותר ארוך מאשר אתם מורגלים. יש לנאום הזה גם שם, לשותקים בעם. אז הנאום הזה מיועד לשותקים בעם, אותם בכירים ובכירות שיכולים לדבר ולהשפיע, אך לא עושים זאת, או שעושים זאת בקול רפה שאין לו שום השפעה. נתחיל בכמה עובדות שאין עליהן עוררים. אנחנו 687 ימים מהטבח הנורא של 7 באוקטובר על 1,700 הרוגיו ו50 חטופים עדיין בעזה. כ-20 מהם נחשבים חיים, אך אם לשפוט לפי הסרטונים שפורסמו לאחרונה, נראה שהם מתקרבים במהירות מחרידה לסוף המזעזע של חייהם. בנוסף, מאז אותו יום בלהות הותרו לפרסום שמותיהם של קרוב ל2,000 הרוגים. ולממשלת הדמים שלמרבה התדהמה עדיין שולטת בנו כמעט שנתיים אחרי, לממשלה הזאת אין לא לב ולא חמלה, לא רגישות ולא אנושיות. גם תוכנית אין לה, זולת כיבוש עזה והחרבתה, שעליו החליטו האנשים האיומים האלה לא מזמן. החלטה מטורפת, צינית ומפחידה, שממנה כמעט בוודאות ייגזר דינם של שאר החטופים למוות. כדי לקבל תחושה מוחשית על מצבם הנורא של החטופים החיים, הנה פסוק בפרק ט"ו בספר ירמיהו. והיה כי יאמרו אליך אנה נצא, ואמרת עליהם כה אמר אדוני, אשר למוות למוות, ואשר לחרב לחרב, ואשר לרעב לרעב, ואשר לשבי לשבי. ועל זה אמר רבי יוחנן במסכת בבא בתרא, כל המאוחר בפסוק זה קשה מחברו. כלומר, שבי הוא החמור מכולם. הוא עצמו סוג של מוות, והוא כולל בתוכו גם פגיעות פיזיות של ממש, חרב, וגם כמובן רעב. וחוץ ממותם של החטופים האומללים, שמצבם כלל לא מדיר שינה מעיני מנהיגינו הדגולים, יש לשאול, שמותיהם של כמה חיילים נוספים יותרו לפרסום כתוצאה ישירה מהחלטת הכיבוש המטורפת הזאת, וכמה פצועים ושבורי נפש יתווספו לנו. ומהצד השני, חייבים גם לשאול מה אנחנו כבר מצליחים לעשות בעזה עוד לפני הכיבוש המתוכנן. אז מתברר שהרבה מאוד, הרס, הרעבה והרג, וכולם בכמויות אדירות. מספר ההרוגים בעזה כמעט כפול מאוכלוסיית המועצה האזורית מטה יהודה כולה. והכי מבייש לנסות לנקוב במספר הילדים העזתים ההרוגים, שהוא כמספר כל תושבי אבו גוש, עין רפא ועין נקובה ביחד. איך שלא מסתכלים על זה, וחייבים להסתכל על זה, מה שאנחנו עושים שם הוא נורא, הוא מזעזע ברמות, ועדיין 50 החטופים אין. אני אומר אנחנו כמובן, כי כולנו ביחד בזה. הדברים נעשו, נעשים ויעשו בשם כל ישראלי. לעולם לא נוכל להתנער ולטעון שזה לא היינו אנחנו. זה כן אנחנו. זה אתה וזו את, זה אני, זה הוא וזו היא, וזה ילדינו ונכדינו. מה שקורה בעזה, חברות וחברים יקרים, כבר אינו מלחמה נגד אויב. מה שאנחנו מעוללים שם אינו מוצדק על פי שום קריטריון, והוא מדיף ריח של נקמה עיוורת, טירוף משיחי, הזוי ואכזריות לשמה. כניסה מסיבית לעזה ללא כל ספק רק תחמיר באופן דרמטי את המצב, גם בהקרבת החטופים למותם, גם בנפילתם של עוד ועוד מלוחמי צה"ל, וגם בקרב האוכלוסייה שם.
והמוטיבציה הבסיסית של כל זה כמובן היא שימור עצמי, פוליטי ואישי כאחד. שימשך ההרס, הם אומרים, שתמשיך התזמורת לנגן ולעזאזל עם כל השאר. לפעולות של מדינת ישראל בעזה יש לקרוא, זה שם שאני מציע, מלחמת השקר הגס, כאשר שקר הם ראשי התיבות של שלום קואליציית הרשע, והגס הם ראשי התיבות של ההי זה הרעבה, הרג והרס, מה שתבחרו, גירוש וסיפוח. שלום קואליציית הרשע, הרס, הרעבה והרג, גירוש וסיפוח. ולא דיברנו עדיין על כך שמתחילים גם לשמוע לאחרונה את מה שנראה כהלמות תופי מערכה חדשה מול איראן. ממש נורא נורא. איך לכל הרוחות הצלחנו בכישרון נדיר למוסס ולמגר את ההבנה, האמפתיה והחברות שהעולם כמעט מקיר לקיר הפגין כלפינו בעקבות ה7 באוקטובר, ולהמיר אותה בזעם וכעס איומים, במחאות ובמהומות, בבידוד פוליטי עמוק וסוחף ובחרמות כואבים. ולהערכתי עדיין לא ראינו כלום. פעולותיה של ישראל בעזה על ההרג וההרעבה העצומים שהן מביאות חייבות להיפסק באופן מיידי. וזו הדרך היחידה שתביא לידי החזרת החטופים הנותרים כולם, החיים והאמיתים. במקביל, ישראל חייבת להשתתף במאמצים האמיתיים לגיבוש הסדר בעזה, בתמיכה ובהשתתפות בינלאומית רחבה, ובהמשך במזרח התיכון כולו. ההיסטוריה תשפוט אותנו, חברות וחברים, לא רק על יכולתנו להגן על עצמנו, אלא גם על נכונותנו לפעול למניעת סבל אנושי כאשר הדבר בכוחנו לעשות. זהו רגע מוסרי מכונן עבור מדינת ישראל ומקומה בקהילת האומות המתורבתות. ואנו ממש בדקה ה-90, שכן מעולם לא היינו קרובים כל כך לאובדן המדינה שאנו כה אוהבים. החטופים הנמקים, ההרס בעזה, החיילים הנופלים ללא תכלית, ההפיכה המשטרית שהרימה מחדש את ראשה המכוער, השחיתות וההפקרה, אי השוויון הזועק לשמיים בנטל הגיוס, התעסוקה והמיסוי, ועוד ועוד, וכולם באחריות הממשלה. ומכיוון שבאמת הגיעו מים עד נפש ביותר, אני מרגיש חובה לפנות מכאן ישירות לכל מי שביכולתם לזעוק ולהשפיע, אך בוחרים לשתוק או לכל היותר ללחוש. כלולים באלה ראשי האופוזיציה, בכירי המשק וההסתדרות, ראשי ארגוני העובדים, ראשי מוסדות האקדמיה וההייטק, ענקי הספרות, המוזיקה, התרבות והאומנות, ראשי מערכת הביטחון, החינוך והרפואה. כוונתי לא רק ללשעברים, אלא גם לאלה שנמצאים היום בתפקידי מפתח בכל הסקטורים הללו, כולל עובדי ציבור בתפקידים ממלכתיים. וכן, זה כולל גם את נשיא המדינה, האזרח מספר 1 של המדינה המתפוררת לנגד עינינו. לכל אלה יש להפנות את השאלות הבאות. האם אינך רואה את הקשר הברור בין המשך המלחמה לבין הפקרת החטופים למותם הבטוח? האם אינך רואה את האסון האיום שאנו ממיטים על עזה ואת מטרת העל של הזויי ומשיחי הקואליציה, כיבוש, גירוש וסיפוח בכל האמצעים? האם אינך מבין שזו באמת מלחמת השקר הגס במלוא מובן המילים וראשי התיבות שלהם? האם את באמת ובתמים מאמינה שהחרמות והנידויים והבידוד המתעצם אל מול ארצות העולם הם בעצם סתם אנטישמיות לשמה ואינם קשורים כלל לפעולותיה ההרסניות של הממשלה בכל אשר תפנה? האם אתה עיוור לתהליכי הרס הדמוקרטיה, מערכת המשפט, החינוך, התרבות והמדע שמקודמים במרץ ובגיל על ידי שרי הממשלה בהנחיית ראשה? ואל השותקים בעם
אל כולם יש להפנות את השאלה הכללית הזאת: האם תוכלו לטעון ביושר שאינכם רואים נכוחה לאן ממשלת נתניהו גוררת את המדינה, שבה כולכם משקיעים נאמנה דם, יזע ודמעות כבר עשרות בשנים, ושאותה כולכם כה אוהבים? אני מכיר היטב רבים בקהיליית השותקים בעם, ומשוכנע, באמת משוכנע, שבליבם פנימה הם יודעים את התשובות לכל השאלות הללו. ואם אכן כך, חברותיי וחבריי בעלי הפוטנציאל האדיר להשפיע, מדוע לכל הרוחות אתם שותקים? לא מספיק להצהיר שכולנו מתפללים ומייחלים לשיבת החטופים. החטופים אינם בטיול שנתי והם לא יחזרו מעצמם. וגם לא נכון לקבוע שכל העולם אנטישמי, בעוד שאנו יודעים היטב את הגורמים להחמרה המבהילה בהפיכתנו למצורעים בעולם. חייבים לדבר ברורות עלינו, על מה שקורה אצלנו ובשמנו, ועל מה צריך לעשות כדי לצאת מכל זה. נקיטת עמדה פומבית, חדה ואמיצה על ידי כל אחד ואחת מכם, גם על ידך כבוד הנשיא, במיוחד על ידך, גם על ידך הרמטכ"ל, גם על ידך ראש השב"כ, גם על ידך ראש המוסד, גם על ידך יושב ראש ההסתדרות. נקיטת עמדה פומבית חדה ואמיצה שכזאת יכולה לחולל פלאים, ואני מתכוון להודעה ישרת מבט במצבה העגום של המדינה ובהידרדרותה המהירה כמעט בכל פרמטר, בהטלה חסרת היסוס של האחריות לכל אלה על הממשלה הנוכחית, ובעיקר בדרישה מאותה ממשלה שמכיוון שנראה שהיא אינה רוצה או אינה מסוגלת לשנות את דרכיה מיידית ב-180 מעלות, עליה לפנות את מקומה שיינתן לרעותה הטובה ממנה, אם לצטט ממגילת אסתר, למרות שחג הפורים עדיין רחוק. התנא רבי יהודה נשיא הסנהדרין במאה השנייה לספירה אמר: יש הקונה עולמו בשעה אחת. ההיסטוריה, חברות וחברים, מלאה בענקים אשר קנו את עולמם בדברים האמיצים שאמרו ואשר שינו את ההיסטוריה. לפעמים די היה בנאום אחד. לא תמיד היו אלה ראשי מדינות שיכלו גם להוציא בעצמם לפועל את מה שתיארו. במקרים רבים היו אלה דמויות שרק ניסחו חזון, אך הוא היווה השראה עצומה והוביל לפריצת דרך היסטורית. דוגמאות בולטות כוללות את מרטין לותר קינג, יש לי חלום, נלסון מנדלה, אם יהיה צורך אני מוכן למות על מזבח המאבק הזה, סוזן אנטוני שנלחמה על זכויות נשים, ווינסטון צ'רצ'יל, נילחם על החופים, לעולם לא ניכנע, אברהם לינקולן, אייב לינקולן, נאום גטיסבורג, וג'ון קנדי בנאומו בברלין. ואצלנו כמובן יצחק רבין כרמטכ"ל בהר הצופים, ומנחם בגין ואנואר סאדאת בכנסת. השותקים אצלנו והלוחשים בכל רפה יכולים לעשות זאת. צריך אומץ ונחישות, וכן, גם משלמים מחיר, אני יודע זאת היטב. אבל יציאה מוסרית ברורה של כמה עשרות כאלה, מלווה בפעולות אישיות המהוות דוגמה לאחרים, ובהצהרה שנתגייס גם לשלב התיקון והבנייה, יכולה להרים תרומה משמעותית, אולי מכרעת, להפסקת המלחמות, אני צריך לומר, ולהחזרת החטופים, לבלימת ההידרדרות מדמוקרטיה לדיקטטורה ולמיגור ההוקעה, החרמות והאנטישמיות בעולם. בעקבות גל מכריע שכזה נוכל להתחיל בתהליך תקומה אמיתי שיוציא את המדינה מתוך הבוץ, הרפש והדם בהם אנו מתבוססים כבר זמן רב. סימוכין לפנייה הזאת אלייך ואליך אפשר למצוא שוב במגילת אסתר בשינוי מגזרי קל. אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד לנו ממקום אחר. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות.
אסיים בנימה אופטימית ועם תקווה. לשם כך, לאחר הדיטור הקצר למגילת אסתר, אחזור לנביא ירמיהו ולמילות הנחמה שלו מפרק ל'. ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים. ואת זרעך מארץ שבים, יש לו לומר שוב. ושב יעקב, ושקט ושאנן ואין מחריד. וגם אליכן, אמהות החטופים היקרות, גם לכן, לוחמות אמיצות, ולכל משפחותיכן, יש לירמיהו הנביא מילים מנחמות מפרק ל"א, הפטרת היום השני של ראש השנה. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה, כי איננו. כה אמר אדוני אלוהים, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולם. ומה עם הממשלה הארורה ועושי דבריה? גם כאן החדשות הטובות בשבילנו והרעות בשבילהם, גם הם לקוחות מספר ירמיהו. ויסרתיך למשפט, ונקה לא אנקקה. אינשאללה זה יקרה, זה חייב לקרות, ובקרוב. תודה רבה. תודה רבה על הדברים הנכוחים והברורים.